פתאום מסתכלים על ישראל בצורה אחרת לחלוטין בגלל האיכויות של ראש הממשלה ושר האוצר. You have appointed some individuals, controversial figures, including ultra-nationalists, Bezalel Smotrich. שמע, סמוטריץ', שר האוצר, אם הוא היה יושב בראש נקי ונטול אידיאולוגיה ונטול שיקולים פוליטיים, הוא היה מבין די מהר את תמונת המצב הכלכלית. שלוש הורדות הדירוג האשראי לראשונה בהיסטוריה, אגרות החוב שלנו שנסחרות ברמה של ממשלת מקסיקו, בריחת ההשקעות הזרות, פיתורים המונים בהייטק, הצמיחה השלילית לנפש, ירידה ריאלית ברמת החיים. אמרת? נס. אבל הכוחות שמניעים אותו זה כוחות אחרים, וגם הכוח של ההישרדות של הממשלה הספציפית הזו. תחשוב שבסקרים שעושים, כמעט מאז תחילת הממשלה הזאת, הוא לא עובר את אחוז החסימה. הציונות הדתית של סמוטריץ' נחלש. בצלאל סמוטריץ' עם הציונות הדתית על אפס מנדטים. רחוק מאוד מאחוז החסימה. אבל מבחינת העוצמה שלו, לדעתי, הוא השר הכי חזק בממשלה. הוא השתלט על המנהל האזרחי, על כל הנושא של הבנייה ביהודה ושומרון, מאחזים. הוא שם השריף של יהודה ושומרון. זה דרך מה שהוא קיבל ממשרד הביטחון, כן, נכון? זה התפקיד שלו במשרד הביטחון, ובמקביל יש לו את משרד האוצר. תצילים לי מיצר הרע ותן לי הכנעה. עכשיו, משרד האוצר זה המקום שבו הוא מחזק את הקואליציה, במובן מסוים הוא גם מתחזק את התן בכך שלו עם מערכת הביטחון. התחלה מערכת הביטחון לא רוצה לתת לו את השליטה ביהודה ושומרון. אצלנו אומרים שאחריות זה דבר שלוקחים, לא מקבלים. הוא ידע לשחק כזה. כל פעם שהיו דיונים ובצבא אמר, לא, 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 אל תיגע, יש איזה היבטים ביטחוניים, הוא אמר, אז אני יוצר לכם את הפנסיות. פשוט תשתמש בקופה הציבורית כדי להשיג את ההישגים הפוליטיים. עלות של חייל חובה היא בערך שביעית או שמינית מעלות של חייל מילואי. במקום לבוא ולשים צעיר חרדי שיכול לבוא, להקדיש שנתיים או שלוש בחייו, זה פתרון כלכלי, ביטחוני וחברתי מעולה. סמוטריץ' הוא לא מתמודד עם זה. למה? כי הוא פוליטיקאי, כי הוא רוצה לראות את הישרדות הקואליציה ואת מימוש המאוויים שלו במשרד הביטחון. אז הוא פה לא בשביל משרד האוצר. הכלכלה הישראלית לא מעניינת אותו בעיניי. אני חושב שמעניינת אותו האידיאולוגיה שלו, תוכנית ההכרעה להקריס את הרשות הפלסטינית. הרשות הפלסטינית היא נטל וחמאס הוא נכס. בלילה הראשון הבאנו כאן שמונה קרוונים. בלילה אחד הגיעו לכאן משאית אחרי משאית אחרי משאית, אף אחד לא האמין. עוד התנחלויות, ממשל צבאי בעזה, זה מה שהוא רוצה. משרד האוצר תמיד נחשב המבוגר האחראי, עשו משם אנשים מעולים. יש פה שר שהוא יעד שבק לשעבר, שסגן ראש השבק קרא לו מחבל יהודי. אומנם יהודי, אבל מחבל. שבלי למצמץ, הולך, עובד עבור הסקטורים שלו ולא עבור המדינה. אתה אומר שהוא גם השר הכי חשוב בישראל. איך בכירי האוצר מתמודדים עם האיש? אני חושב שרוב הפקידות הציבורית היום נמצאת במצב שבו היא... קודם כל היא מסורסת, דבר שני היא מפוחדת. כמו שגם התקציבים משרד האוצר יוגב גרדוס אומר לו, תשמע. לפני שמחליטים, אנחנו חייבים לשאול את עצמנו שאלות קשות. על מה להוציא את הכסף? כמה כסף ניתן להוציא? הוא אומר לו, בוא נחליט. בוא נחליט, בוא נתעדף. ואז הוא מתעצבן, והוא כותב לו, אם לא מוצא חן בעיניך המדיניות שלי, אתה מוזמן להניח את המפתחות. הם שומרי הסף של קופת המדינה, הם צריכים לוודא שהפוליטיקאים לא דורסים את הכלכלה של המדינה ואת העתיד של המדינה. אז יש מדי פעם בשירות הציבורי מישהו שבא ונותן את הפייט הזה, אבל לא בעוצמה הנדרשת. אם לא יעשו את זה עכשיו, הם יעשו את זה בעוד חצי שנה או בעוד שנה בקול הרבה יותר חזק. כי אז אנחנו נראה באמת מצב של הידרדרות מאוד מאוד גדול. כשהוא בא ומראה איזה קווים כלליים לאיזה תקציב מדינה שבו הוא הולך לקצץ 35 מיליארד שקלים. אני איש שאוהב בקבוקי וויסקי טובים, אני מוכן להתערב עם כל מי שרוצה פה על בקבוק. ההימור הוא כלכלת ישראל, כן? בוא, שרי אוצר יותר מוכשרים ממנו לא ידעו להביא את ה-35 מיליארד שקלים. אני בספק אם הוא ידע להביא את הדבר הזה בלי זעזועים. הם מסתכלים עליו כעל יהיר. יחס חוב תוצר שלנו מצוין, הגירעון המתוכנן נמוך. אני אומר לכם באחריות, יש לנו כסף ואנחנו נשתמש בו עכשיו לכל מה שצריך. כעל לא מקשיב, כעל בעל ביטחון עצמי שלא ברור על מה הוא מבוסס. שלא מגובה בשום דבר. הוא לא מגובה בידע. בן אדם אין לו מושג ירוק, במונחים כלכליים. הוא לא מנסה ללמוד, לא מעניין אותו. ומבינים שהוא פשוט הוא פוליטיקאי לפני כל דבר אחר. מגיע סמוטריץ' בבוקר למשרד, במקום להיות שר אוצר הוא קודם כל פוליטיקאי שאומר אני אשמור על הממשלה. אחרי זה הוא אידיאולוג שאומר אני רוצה להשפיע על החיים של המתנחלים. ודבר שלישי, יש פה גם הזדמנות שאותה קינתה אורית סטרוק. תקופה של נס. כשהוא התחיל, אולם אמרו, יש לו איזה הילה של הוא היה שר תחבורה טוב, הוא יבוא, הוא יהיה איש מקצוע. את כל מה שאתה מתאר הוא יודע. אני עדיין רואה אותו עולה בטלוויזיה ומשקר. משקר על הגירעון, משקר על כמה כסף חוץ למילואים ניקים, משקר על כמה כסף יצא לקומה בצפון, משקר על העתיד הכלכלי של ישראל. הוא יודע מה הוא עושה.
לא היה שר תחבורה, נדמה לי 7 או 8 חודשים. תחבורה כדי להבין אם היית טוב או לא טוב. צריך שנים. אני חושב שיצא לו המוניטין הזה כי הוא ניהל דיולים ענייניים. הייתה מירי רגב, שקודם כל רוצה חברי מרכז וכל מיני ג'ובים. אז וואלה, הוא לא בא ומיד ניסה לסדר חברי מרכז, שר תחבורה טוב. אתה לא היית נותן לאף מנהל אצלך, אחרי 8 חודשים, את הציון, מנכ״ל תותח. לא, בוא נראה אותך באמת משפיע לאורך זמן. הוא יודע את הדברים האלה, והוא בכל זאת הולך עם האג'נדות שלו. אני חושב שזה חזק ממנו, אני חושב שיש לו ביטחון עצמי עודף, אני לא יודע על מה הוא מבוסס. אין בו מידת עצמיות. נדמה לי שהמדיניות הכלכלית שאני מוביל היא טובה ונכונה. דבר לא הייתי עושה עבודה טובה, המדינה הייתה פועלת עכשיו. ראית את היהירות הזו באותו נאום באנגלית. My land grandmother, perished. הוא לא יודע אנגלית, וזה בסדר, אבל הוא לא יבוא ואני אומר, אני ברשותכם אעשה את הנאום בעברית, יש תרגומים וכו'. הוא חושב שהוא גם ידבר אנגלית קלוקלת כזו, וגם לא יעלו עליו. הוא מרגיש שהוא באמת קטן עליו, בתור אחד שבאמת אין לו איזה קילומטראז' בחיים, הוא לא ניהל שום דבר לפני כן. תחושת מסוגלות יתר. תחושת מסוגלות יתר, זה דבר מסוכן. מאוד מסוכן. דבר מסוכן, ודאי במדינה מסובכת כמו ישראל, ודאי בסיטואציה מסובכת כמו שאנחנו נמצאים בה עכשיו. זה מתכון לא טוב, זה מתכון לצרות, זה ברור. בדרך הזו, בטח עם ההזיות על ממשל צבאי ועל הדברים האלה, הוא מביא אותנו להתרסקות כלכלית.